היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם אני מיכל. אז בסרטון של היום אני הולכת לעשות משהו שחיכיתי לו כל כך הרבה זמן, והאמת שאני די לחוצה. כבר חם לי מלדבר על זה. אני הולכת לסבול היום. אז כמו שאתם יודעים, אני שונאת חריף, ממש שנאה בדם. תשמעו, אתגרי 24 שעות של אוכל זה לא כזה קשה, אבל זה עדיין איכשהו קשה. כאילו, אתם מבינים למה אני מתכוונת, או שאני סתרתי את עצמי ממש עכשיו? הכל טוב מיכל, את היית בצבא לוחמת, את אכלת דברים הרבה יותר גרועים. אגב, שמעתי שיצאתם לחופש הגדול, או שלא כולם. ספרו לי אם יצאתם או לא. היום אני הולכת לעשות אתגר של 24 שעות אוכלת רק אוכל חריף. הלשון שלי כבר צועקת תצילו. אגב, ספרו לי אם אתם אוהבים חריף או שאתם שונאים בטירוף כמוני. איזה חמודי. אגב, זה מחליף רקעים. מלא שאלו אותי למה אני כל שעה מחליפה רקעים. זה פשוט חלק מהפלאפון, אבל נכון זה מתוקי. טוב, די, חפרתי. טוב, אז השעה עכשיו 9:57. וואי, להתחיל על הבוקר עם חריף זה נשמע לי מה זה רע. כאילו, גם לבן אדם שאוהב חריף, אתם אוכלים חריף על הבוקר? אז החריף שאני אוכל הפעם זה הדבר הזה שאימא שלי מאוד מאוד אוהבת. קוראים לו סרירצ'ה, רוטב פלפל צ'ילי חריף. אז אני הולכת להכין לעצמי כריך לבוקר, לחם, גבינה צהובה, זיתים, ובמקום ממרח גבינה, אני הולכת לשים את הסרירצ'ה הזה. זה יהיה מזעזע. אוי, הריח. אוי, אומי גאד, שמתי לי טיפה. אומי גאד, וואו, אני לא מגזימה. שלא תחשבו שאני משחקת עכשיו, אני באמת באמת מתאבת חריף בנפשי, בדמי ובנשמתי, שורף את הגרון, אבל זה ממש ממש טעים. אז בוא נתחיל להכין את הכריך. תיאבון. טוב, אז מי שחשב שאני הולכת להרוג את עצמי, אז ממש לא. אני הולכת לשתות כל היום רק מים, כי בתקופה הזאת זה באמת חשוב עם כל החום הזה. מה, אני אוסיף עכשיו חריף לתוך המים שלי? זה סתם מוזר. ארוחת בוקר מוכנה, ביס ראשון, על החיים ועל המוות. אומייגאד! למה עשיתי את זה? מזל שיש את הגבינה צהובה, כי זה עוזר לי להקל. איך אנשים אוכלים חריף, אני לא מבינה. אני חייבת לסיים את כל הארוחות שאני הולכת לאכול. גם אם חריף לי בטירוף, אני חייבת לסיים. גם אם אני שבעה, אני חייבת לסיים. נגיד עכשיו אני כבר לא רעבה. חריף פשוט סותם לי את התיאבון. אגב, למי שלא יודע, אומרים כשאוכלים חריף, אם שותים מים זה לא מרגיע, זה עוד יותר מגביר את החריפות. אז בגלל זה אומרים תמיד כשאתם אוכלים חריף לשתות חלב, כי חלב מאוד מרגיע. אבל אני פשוט צמאה, אני חייבת. אני חזקה, אני יכולה. אז אחת הסיבות שרציתי לעשות האתגר הזה זה כי אני מאמינה שאם אני אוכל הרבה חריף ואתאמן, אני אולי אתרגל לחריף. אני לא יודעת אם חריף זה טעם נרכש או טעם שנולדים איתו, אבל בא לי לרכוש את הטעם הזה שיום אחד אני אוכל חריף ולא יהיה לי חריף. ואני אוכלת חריף וחריף לי. כן, אני עושה 24 שעות רק חריף ואני כבר רוצה לפרוש. אני מזיעה בטירוף. זה מאוד מעורר אותי חריף. אני עכשיו באנרגיות שיא. סיימתי. הללויה. בא לי משהו מתוק. הבעיה שאני לא יכולה. נדפקתי. ייי. אז זה מה שעשיתי עד עכשיו. ערכתי לכם ולוג על ערוץ ולוגים שלי. יש לי עוד ערוץ, למי שעדיין לא יודע. אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה למי שרוצה לראות את החיי יום יום שלי. בואו תצטרפו למשפחה. השעה כבר 2:33. זה הזמן לארוחת צהריים. אני האמת כבר ממש רעבה, ואני לא מרגישה את החריף שהיה לי בבוקר. אז אני קצת מתלבטת מה לאכול. יש לי פה מלא רמנים חריפים. זה רמן שהוא חריף ממש בקטנה, אז לא נראה לי שזה מתאים. זה טופוקי, זה בעצם מטריות אורז. ניסיתי את זה פעם באחד הוולוגים שלי וזה היה די נחמד. חריף רמה אחת. זה בעצם הרמן החריף רמה אחת, שזה אותו
אותו דבר, וזה פשוט נודלס. נראה לי שנלך על משהו שהבטחתי לעצמי שאני לא אוכל יותר. בסרטון עם ניקיטה, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אני לא מאמינה, אני הולכת לאכול שוב פעם את הרמן החריף כפול 2. מה לא עושים בשביל יוטיוב, אה? סתם, האמת שאני לא עושה מלא דברים בשביל יוטיוב, אני לא אעשה הכל בשביל יוטיוב. יש דברים שלא, יש לי גבול. טוב, אז בוא נלך להכין את זה. הכנתי את הרמן ויש לזה ריח ממש נוראי. טיפה כואבת לי הבטן, אני מקווה שזה יעבור לי. נראה לי שזה בגלל שהגוף שלי לא רגיל לחריף, אז יש לי כזה בתוך הבטן. לחיים. יו, מה זה? אין לי כוח לזה, אני אגיד לכם את האמת. אני באמת מפחדת. פעם קודמת אני רציתי למות, זה היה באמת מזעזע. יו, רק מהריח, היה לי דמעות. אני כבר משתעלת. אני אומרת לכם, חריף לא עושה לי טוב. אני אדליק מזגן. כאילו הפרחים הכי לא קשורים בעולם. שיהיה לכם בתיאבון. אומייגאד. זאת ארוחת צהריים הכי נוראית שאי פעם אכלתי. אני לא יודעת למה אני עושה את זה לעצמי כל הזמן מחדש. זה כבר לא מצחיק. מה שכן זה טעים ברמות. יש לזה טעם של גן עדן עם חריפות של גיהנום. אתם לא תצליחו לראות את זה, אבל היד שלי ממש רועדת. Sorry, the number you have dialed is not in service at this time. אוי, נזלת. מתי השלב שאני אתרגל לזה? בא לי לפרוש, אני לא יכולה. אני מאמינה בעצמי. אחרי זה בשירותים הולך להיות לי כבדה של החיים. אני כבר רואה את העצירות שהולך להיות לי. למה, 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 למה? השפתיים שלי מהקצצות כזה. אומייגאד. אומייגאד. תראו איך אני נראית. כל האיפור שלי נוזל. אני בוכה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, זה נורא. אני חייבת לשירותים. זה האתגר הכי נורא שעשיתי ביוטיוב. הכי קשה. שורף לי. נשאר עוד ביס אחרון. סיימתי. זה היה כל כך רע. זהו, עכשיו באמת סופית, אני יותר בחיים לא אוכלת מהרמן החריף האדום הזה. יואו, יש לי להקיד החוף. אני מרגישה ממש יפה. הייתי עכשיו מלא זמן בשירותים, והבטן ממש כואבת לי עכשיו. אני חייבת לנוח. אין לי כוח, זה מחליש אותי. אני רק רוצה לעדכן אתכם, השעה כבר 5:36. אני נחה כבר כל כך הרבה זמן. הבטן שלי פשוט מתפוצצת ועושה רעשים מטורפים. אני לא מרגישה טוב. ידעתי שזה לא יהיה רעיון טוב לעשות את זה. עדיין עשיתי את זה. וואי, יש לי כל שנייה שירותים. אני באמת לא יכולה להפסיק ללכת לשירותים. השעה עכשיו 7:13. האמת שאני סובלת ממש. יש לי כאב בטן מטורף, כאילו אני מרגישה כאילו זה קלקול כאבה או משהו כזה. שתבין שיש מזגן ואני מזיעה מרוב שכאילו היה לי חריף. אני עכשיו עם ניקיטה בשיחת וידאו, ודיברתי איתו על איך אני מרגישה על האתגר הזה. אתה רוצה לספר מה אתה חושב? לדעתי זה אתגר מסוכן. לדעתי אסור לאכול רק חריף כל היום. ככה זה יכול להרוס לכם את הקיבה לתמיד. אז אתה אומר לי להפסיק את האתגר? אני הייתי ממליץ להפסיק וללכת לאכול משהו חלבי, אפילו. וואי, אני לא מסוגלת להכניס כלום לפה. לא חייב משהו ארוחה עכשיו. אני רק מים יכולה להכניס. כאילו לא בא לי לאכול, אני מפוצצת. טוב, אז עוד שעה. אבל היום, כאילו, לעשות את זה, כי כדאי. אני לא מרגישה טוב, ותמיד הבטחתי לעצמי באתגרים שברגע שאני מרגישה לא טוב, או שקורה לי חס וחלילה משהו, אז להפסיק. כי כמו שאתם יודעים, אני לא הולכת על הקיצון, אני לא מהמגזימים. אני יודעת מתי הגבול. פה זה כאילו מבחינתי הסוף. תודה, ניקיטה, שעזרת. בשמחה. נראה לי פה אני אסיים את האתגר. ארוחת ערב אני לא אעשה. ארוחת בוקר של היום למחרת אני גם לא אעשה. הראש שלי כואב ברמות. לא יכולה להמשיך לצלם לכם כשאני במצב כזה. זה היה רעיון מאוד מאוד רע, אני לא יודעת מה חשבתי לעצמי. שתבינו שלארוחת ערב רציתי לאכול את הפלפל הירוק הזה שהוא חריף בטירוף, ואני לא מסוגלת כי אני באמת עלולה להקיא.
היי נשים, מה קורה? אז אנחנו ביום שאחרי, עכשיו השעה 11:19 דקות. אני מרגישה הרבה יותר טוב, עבר עליי לילה מאוד קשה. בוא נגיד שאני והשירותים נהפכנו להיות חברים מאוד מאוד טובים. אתם לא רוצים לדעת כמה שעות הייתי שם. לסיכום, אני למדתי את הלקח שלי, לא בא לי לאכול חריף יותר בחיים שלי. כמו שאתם מכירים אותי, אולי זה כן יקרה. בדיעבד אני חושבת שלא הייתי עושה את האתגר הזה, אם הייתי יודעת שזה כזה מסוכן ולא בריא. זה מה שקורה כשאוכלים יותר מדי חריף. אז שלא תעזו לנסות את זה. כן, יצאתי מטומטמת. פינת פרגן ליוטיובר, אוו יא יא יא. אז הפעם אני רוצה להמליץ לכם על יוטיוברית מטורפת שאתם באמת חייבים להירשם אליה. קוראים לה אילה קורן. היא קרובה ממש ל-2,000 רשומים, ולפי דעתי מגיע לה איזה 100,000 רשומים. תקשיבו, יש לה סרטונים מדהימים, יש לה ולוגים ואתגרים והכל. איך שוטפים מזלג? שאלה טובה. אז אני אשים לכם קישור לערוץ שלה בתיבת מידע למטה. לכו תפציצו אותה בזה שבאתם ממני. טוב, אז מקווה שנהנתם מהסרטון. אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את פעמון. אם הגעתם עד לפה תגיבו צהוב. אגב, המרץ' הזה כבר עזל מהמלאי, אבל יש עדיין בלבן וורוד. קישור בתיבת מידע למטה. תפרגנו בלייק ואני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!